בדרך לגרנד קניון. איתה הבטיח לי היום יום של קניות. יש לנו בעיר שאני גרה גרנד קניון. וואלה, אני מקווה שיהיה קניות שוות, אני אעדכן אתכם. סתם, אני יודעת שזה לא באמת קניון אמיתי. הגענו לכניסה של הגרנד קניון, ביקשו מאיתנו 600 שקל רק בשביל להיכנס לשם. אז עשינו סיבוב פרסה ונסענו להורסיו. הבנתם? קטע כזה שבארצות הברית, מה זה רק בארצות הברית? חוץ מבישראל, לא יודעים לעשות קפה קר. מה הבעיה? במקום מים חמים, קרח. במקום חלב חם. חלב מהקרטון. חלב קר. נסענו איזה 70 שנה במדבר. ממש הרגשנו ביציאת מצרים. פה אתם יכולים לראות מקרוב את בני ישראל יוצאים ממצרים. עושים הפסקת שנייה, ככה לאכול מהפת לחם. והאמן ירד עוד מעט מהשמיים. עוד מעט הבנתי שמשה מתכנן לנו איזה הפקה, לתת איזה מכה לסלע, להוציא לנו קצת וודקה עניינים, מסיבה, נשב. אחרי שהיינו בהורסיו, המשכנו לסיור, שאלה לנו, נחשו כמה? נכון, 600 שקל. והכי מצחיק שעוד הם אמרו לנו לא לצלם. למה מה יקרה? 600 שקל, 600 שקל, כל הבלוג זה 600 שקל. אז אחרי שעשינו את הסיור המגניב הזה, ונסענו המון שעות, נראה לי איזה 7, אז עצרנו באיזה מקום שחשבנו שיש שם נחל. הגענו למקום קצת הררי, אמרו להיות פה נחל. תשאל אותו אם הוא רואה איזה... Hi, question. The river is downstairs? Yeah, it's dry right now. באסה. יאללה, עוד 7 שעות נסיעה לפנינו. בפרק הבא, מה מצאנו באמצע הסנטרל פארק?